שלום, ברוכים הבאים, חנוכה שמח, ועוד מעט שבת שלום. אנחנו בשבת של חנוכה, כמה אור, גם נרות שבת, גם נרות חנוכה. אגב, קודם כל מדליקים את החנוכיה, ואז את נרות השבת, כי נרות השבת בעצם מכניסים את השבת, ולא נפתח את השבת בהדלקת נרות. אז כל יום החנוכיה, ואז נרות השבת, ואנחנו אחרי שבוע שלם של אור, מיום ראשון, עוצרים את היום באמצע, מדליקים נרות, עכשיו זה יותר ברגוע, זה כבר לקראת שבת. אתר אש הדגים לנו קצת, בצורה אולי קצת קיצונית, את ההפסקה הזו באמצע היום בשביל הנרות. You've got to get home. It's time. Where are you? The entrance to the city. That's 15 minutes away. Don't worry. I'll be there in 3 minutes. אוקיי, אז בוא נגיד שיש הדלקות נרות רגועות יותר, אבל איך ממשיכים מפה לפרשת השבוע? תשמעו, אנחנו בעצם לא מדברים רק על הפרשה, אלא על כל הפרשות האחרונות, ובעצם על כל החיים שלנו, כי ספר בראשית עוסק, אם ננסה להסתכל עליו מלמעלה, בנושא של יחסים בין אחים, יחסים בתוך המשפחה, זה איזשהו מודל, לפעמים דוגמה טובה, לפעמים דוגמה רעה, לכולנו כבר אלפי שנים. אז הפרשה קודם כל שלנו השבוע היא פרשת מקץ, אותה קוראים בשבת חנוכה. קצת פרטים, היכרות בסיסית איתה. פרשת מקץ היא הפרשה העשירית בספר בראשית, מתקרבים כבר לסופו. אין בה שום מצוות מעשיות. מי שמחפש בפרשת מקץ, אחת מתרייג, מ-613 מצוות, לא ימצא. מה הוא כן ימצא? היא מתארת את סיפור יוסף ואחיו. היא נפתחת שיוסף נמצא בבית, בעצם, סליחה, בבית הסוהר במצרים, אבל אנחנו נעשה איזה זום אאוט על כל הסיפור הזה של יוסף ואחיו, וננסה להסיק איזושהי מסקנה, שוב, קריטית לחיים, גם שלהם שם בספר בראשית של המשפחות, וגם לחיים שלנו היום. אז אנחנו התחלנו את רצף הסיפורים הזה, שהוא ייקח כמה שבועות, של יוסף ואחיו. זה מתחיל שבוע שעבר, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. יעקב יושב, אומרים לנו חכמנו, ביקש יעקב לשבת בשללווה. כן, יעקב חושב שהוא רק חזר מחרן, מכל ההרפתקאות, הגיע לארץ ישראל, יאללה, אפשר לשבת בשקט. ממש לא. זה נשמע כמו פתיחה כזאת לסוף ימיו בשקט, נכון? וזהו. קצת דיור מוגן, קצת נחת מהנכדים. לא, לא. וואו. מה עוד מצפה לו? מה עוד מצפה לילדיו? מה עוד מצפה לנו? כאילו זה רק מתחיל. מה שקורה, וזוכרים את הסיפור, נכון? בתקציר. יוסף, מתוך 12 שבטים, הילדים, הוא הבן האהוב, הוא מקבל מאבא קטונת פסים, הוא מקורב אליו, האחים מקנים בו, הוא חולם חלומות, והחלומות האלה עוד יותר מגבירים את השנאה והקנאה, כי בחלומות הם כאילו משתחווים לו, והוא עליון עליהם, ואז אבא שלו שולח אותם, יום אחד הוא שולח אותם באזור דותן, הוא שולח אותו, את יוסף, אליהם, לאזור דותן. הם רואים אותו ככה מרחוק וזורקים אותו לבור. ואז שיירת גמלים עוברת שם, אוספת אותו למצרים, האחים טובלים את קטונת הפסים המפורסמת, הם טובלים אותה בדם, הם חוזרים הביתה ואומרים לאבא, טרוף טורף יוסף, אין, חיה רעה אכלה אותו. הוא במקביל במצרים נזרק לכלא. יעקב מתאבל עם הבשורה הזאת, יוסף במצרים מדרדר, ואנחנו פותחים את הפרשה עם זה שהוא זרוק בבית הסוהר, ונשאלת השאלה, רבותיי, אם זאת פרשת השבוע, או איזה סרטון סנף אלים בטיק טוק, או איזה סרט הוליוודי מפותל, או איזה טלנובל, מה זה הדבר הזה? בואו נודה שזה מאוד קשה לשמוע את הסיפור הזה של יוסף ואחיו. איזה מין דבר זה? אלה השבטים הקדושים, ככה מתנהגים, אחים. איזה אחים מתנהגים לאח שלהם בצורה כזאת? כל כך שונאים, עד כדי שהם רוצים להרוג אותו, להיפטר ממנו, להשליך אותו לבור, מוכרים אותו לעבד במצרים, ואז עובדים על אבא שלהם שהוא מת. מה?
יש פה ילדים קטנים בבית כנסת. איזה מסר הם אמורים לקבל כשקוראים את פרשת השבוע? מה קורה פה? בואו ננסה לענות, כי באמת ככה לא אמורה להתנהג משפחה ועוד המשפחה הבסיסית של עם ישראל. הספר בראשית מלא במה שממלא את החיים שלנו. מערכות יחסים בין אנשים, בעיקר מערכות יחסים משפחתיות, ובעיקר בין אחים. אם נסתכל על ספר בראשית, הרושם הכללי הוא זוועה. נעשה רגע סקירה כדי להבין שלב אחרי שלב מה קורה פה. קין והבל, זוכרים? זוג האחים הראשון. מה ראינו שם? קנאה שמובילה לרצח. אנחנו מתחילים ברגל שמאל. בעצם אדם וחווה לא היו להם אחים, הם נבראו. האדם הראשון, האישה הראשונה, קין והבל נולדים. ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי ביותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו, ויהרגהו. זה פרשת בראשית, כל העולם נברא, וגם הרצח הראשון נברא. שימו לב דבר מדהים. למה הוא הרג אותו? בפרשה עצמה זה לא מצוין. ויהי ביותם בשדה, הופ, ויאמר ויהרגהו. יש פה אמירה, אין תירוץ לרצח. אומרים, רקע רומנטי, רקע פלילי, רקע משפחתי, רקע עברייני, רקע טרוריסטי, אין תירוץ לשפיכת דמים, ואין לנו, התורה לא תתחיל להתעסק בסיבה. היא כן, תתעסק בתוצאה. ויאמר השם אל קין, אי הבל אחיך, איפה הבל? והוא אומר, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, מה אני שומר על אח שלי? ויאמר, מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. הם צועקים עד היום, רצחת אדם, רצחת את כל הדורות שהיו יכולים לבוא ממנו. מי שמאבד נפש, מאבד עולם שלם. ככה מתחילים. התורה, היחסים הראשונים בין האחים, זה לא שצריך פה איזה סופר ננה, מיכל דליות, עינת נתן, מנחת הורים. זה פשוט קטסטרופה. רצח, אפשר להגיד, עד היום יש ביטוי מלחמת אחים. זאת מלחמת אחים, הם שני אחים ביולוגיים. טוב, נמשיך הלאה. יצחק וישמעאל. אומנם מאימהות שונות, אבל אחים מאבא, ישמעאל בן של הגר, יצחק הבן של שרה, אברהם אבינו הוא האבא. וההשפעה היא כל כך רעה, עד כדי שצריך לגרש אחד מהם, כדי שהוא לא ישפיע על השני. הכל בתוך האוהל שם. מה קורה פה? ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק, יש פרשנויות מה זה, אבל זה ודאי משהו שלילי שישמעאל עושה ליצחק, ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה. וגם אלוקים אומר, כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. אי אפשר, זה לא הולך ביחד. יצחק וישמעאל, אחים חורגים, חייבים להיפרד. אפשר להגיד שאחר כך הם חזרו, וישמעאל חזר בתשובה, והם קברו את אברהם ביחד. סיפור הבסיסי הוא, שוב, אחים שזה לא מסתדר ביניהם, וצריך לבחור. זה לא יהיה ישמעאל, זה יהיה יצחק, הוא יהיה יצחק אבינו, וכך נמשיך. אוקיי, מי הילדים של יצחק? תאומים, לכאורה זה נראה נורא נחמד, הם נולדו חמודים ביחד, יעקב ועשיו. אבל בעצם התורה מספרת עוד מהרחם, יש שם מאבק. שוב, אנחנו עושים זום אאוט, נגיע ליוסף ואחיו, אבל צריך להבין, זה מתחיל עוד קודם. כבר ברחם, רבקה אימנו מרגישה מתח. אומרים לזה שני תאומים והם ילכו לכיוונים שונים. ויש מאבק על הבכורה, כי עשיו הוא יוצא ראשון, הוא הבכור. אבל הוא מוכר את הבכורה ליעקב, שגם מקבל את הברכה מאבא שלו. הבכורה והברכה זה אומר מי ימשיך. אז רגע, אם קודם היה ישמעאל ויצחק, ויצחק ממשיך, עכשיו יש את עשיו ויעקב, ויעקב ימשיך, נכון? אנחנו לא אומרים עשיו אבינו, אומרים יעקב אבינו, וזה גם באמת נכון. יעקב צדיק, עשיו רשע, התורה מתארת שם את האופי השונה בין שניהם. אבל מה קורה ביחסים? חשש לרצח נוסף. רבקה אומרת שליעקב תברח, כי עשיו רוצה להרוג אותך. הוא אומר, ברגע שאבא שלי ימות, נקום מהאבל, ואני אהרוג את יעקב אחי, הוא כועס עליו, על הברכה, ובכלל, היחסים מאוד לא נעימים, מתוחים, ול-20 שנה, יעקב, הם לא יכולים להיות באותה ארץ. אם קין והבל לא יסתדרו, כל העולם היה שלהם, והם לא יכולים להיות ביחד. ויצחק וישמעאל באוהל של אברהם לא יכולים. וארץ ישראל לא מספיקה לעשיו וליעקב, הוא חייב לצאת לחרן. 20 שנה. 20 שנה. הוא יוצא, חוזר, המפגש הזה כמעט נגמר במלחמה, אבל ברוך השם בסוף לא. באיזו שיחה ככה של ניגודיות ביניהם, וממשיכים לחיות לכאורה אחד לצד השני, עם מתיחות ועם קשר לא טוב, ועם שוני מאוד מאוד גדול, אחרי 20 שנות נתק וכעס, ושוב, פחד מרצח. והתרוצצו הבנים בקרבה כשהם כבר נולדו, אמרנו, זה התחיל ברחם, והתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? כלומר, כבר בשלב מאוד מאוד מוקדם, רבקה מבינה שזה הולך לשלב של שונות, הם מתרוצצים לכיוונים שונים, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים, שוב, אחד הוא צייד, מאוד חומרי, מאוד פיזי, מאוד אלים, והשני תמים, יושב אוהלים, פנימיות.
ושוב, התורה אומרת את זה, זה פסוק, זה, היינו שמחים אולי לטשטש, אם זה היה משהו אנושי ולא אלוקי, היינו אומרים, מה, איך אפשר לספר דברים כאלה, על אחים, מה, כשאבא שלכם זה יצחק, אמא שלכם זה רבקה, ועדיין התורה אומרת האמת. ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. וואו. ראינו פה כל פעם איזה ברירה, קין בכלל רוצח את הבל, ויצחק צריך לגרש את ישמעאל, ויעקב הוא צריך להיבחר ולא עשיו. עכשיו הבנים של יעקב, אתם מבינים למה הבאנו את כל הרקע הזה? עכשיו הבנים של יעקב מסתכלים אחורה על השושלת המשפחתית ואומרים, אה, מי ייבחר מאיתנו? מתוך 12 הבנים, מתוך 12 השבטים, מי יוביל? הם מרגישים קנאה, רצון להרוג, מכירה, מוכרים את יוסף, וגם פה, הוא עוזב את ארץ ישראל למצרים, ואחרי 22 שנים הם נפגשים במפגש מאוד מאוד טעון ומתוח. אם נסכם עד כה את היחסים בין האחים, נכשל, שלילי ביותר. המשפט, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, נשמע עכשיו כמו בדיחה גרועה. כן, השיר, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, השם ישמור, כישלון. ולכן האחים של יוסף מסתכלים עליו כל הזמן ואומרים, הוא יזרוק אותנו עוד מעט מהאוהל של יעקב, בואו נזרוק אותו קודם. ויראו אחיו, כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, ויסנאו אותו, ולא יכלו דברו לשלום. שוב, התורה נותנת בפרצוף, בצורה מאוד מאוד שקופה, את כל המילים האלה, קנאה ושנאה, ואז ויחלום יוסף חלום, ויגד לאחיו, ויוסיפו עוד סנאו אותו, בגלל החלומות שלו. המילה שנאה מופיעה פה פעמיים, הם שונאים אותו. בלי להתבלבל, יש פה קנאה, שנאה, תחרות, עם עבר של רצח. מה קורה פה? ההיסטוריה המשפחתית של עם ישראל עד עכשיו באמת הייתה תהליך של בירור נוקב בין הטוב לבין הרע, בין הצדיק לבין הרשע, נכון? לאברהם שני בנים, צדיק רשע, הצדיק ממשיך, יצחק. הוא ממשיך טוב, הוא ממשיך חסד, ישמעאל לצערנו נדחה ומורחק. שוב, שני בנים, יעקב וסב, יעקב ושתם יושב אוהלים, ממשיך, מקבל את הברכה ואת הבכורה, סב נדחה. ופה בעצם, בשני המקרים האלה אגב צריך לשים לב, כמעט היה בלבול. אברהם לא רוצה להרחיק את ישמעאל, נכון? רק שרה ואלוקים אומרים לו. יצחק רוצה בכלל לברך את עשיו הרשע, רבקה מתערבת. בשני המקרים, האמא מבינה טוב יותר, האמאות הקדושות, אמאות האומה, יש לה לפעמים הבנה עמוקה יותר, אומרים שאברהם היה תפל לשרה בנביאות. רמת הנבואה של שרה, רמת החיבור שלה למה הולך פה הייתה יותר גבוהה. עד שאברהם אבינו היה כאילו תפל לה. אבל כל פעם האמא פה מתערבת ודואגת שבאמת ההיסטוריה תמשיך, שלא יהיה בלבול. ופה אנחנו מגיעים לפרק השלישי. הבנים של יעקב אומרים, יש פה אח אחד, הוא חריג, הוא יוצא דופק, הוא לבוש אחרת, מה זה הכותונת הזאת? והוא מדי אהוב, אבא אוהב רק אותו. והוא כל הזמן מביא את דיבתם רעה, התורה אומרת, הוא מספר עליהם דברים שהם עושים, שנראים לו לא בסדר. וכמו בפרקים הקודמים, נראה שיש בלבול, כי יעקב, עוד פעם האבא, מקרב אותו, אוהב אותו יותר מכולם. טוב, זה הבן של רחל, האישה האהובה, הוא עושה לו כותונת פסים. האחים, ואפשר פה לדון אותם לכף זכות. הם אומרים לעצמם, זה פשוט מסוכן. אם בטעות ייבחר הבן הלא נכון, זה חורבן על כל עם ישראל. תחשבו שישמעאל היה נבחר, שעשיו היה נבחר. הם יודעים שיש פה איזה ייעוד, הם צדיקים. יש פה איזה חזון לתקן את העולם, להביא ברכה לכל העולם. אין להם ברירה. הם אומרים, אנחנו צריכים לנקוט בכל האמצעים כדי להרחיק אותו, כדי להציל את עם ישראל כולו מטעות איומה. אבל הם לא יודעים את מה שאנחנו היום יודעים, וזה המסר החשוב של כל סיפורי האחים האלה, הנוראים האלה. הבירור כבר הסתיים. כל בני ישראל טובים, כל בני ישראל צדיקים, כולם שייכים לאותו אבא, כולם ממשיכים ביחד. זה לא או-או, זה גם וגם. כמה זה קשור לימינו? הייעוד הגדול של עם ישראל הוא כשכל השבטים מכונסים סביב אבא יעקב. לפני פטירתו יעקב אוסף אותם, את כולם סביב המיטה. עומדים שם 12 השבטים, וכולם אומרים ביחד שמה ישראל, כאחד. שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ואנחנו כאחד, ממשיכים את דרכך. עכשיו, זאת אחדות בלי אחידות, סליחה על הקלישאה. בין השבטים יש סגנונות שונים. כל אחד מקבל תפקיד, אגב, מיעקב. כל אחד ימשיך בדרך אחרת. אחד יותר תורה, אחד יותר עסקים. אחד יותר מלחמות, אחד יותר יהיה בתחום השיפוט. אבל יש פה פאזל גדול ומופלא, כולו סביב יעקב. לא סתם אחדות, אחדות סביב יעקב אבינו. ולכן, אם נרצה רגע לרדת לשורש, להגדיר במדויק את הבעיה של ספר בראשית, את האתגר שלנו עד היום, אחווה. מילת המפתח היא אחווה, אחווה מלשון אח, נכון? כולנו אחים. זה מתחיל במעגל הכי קטן, כן, קין והבל, זה היה המשפחה הגרעינית. אחי, אחי, אחים, זה ממשיך לכל משפחת האדם, לא סתם אנחנו קוראים אחד לשני אחי, אחי. באמת אנחנו חלק מאותה משפחה.
אם כולנו קוראים לאברהם, אברהם אבינו, סימן שכולנו אחים. התורה לא סתם לא מתארת מלחמות היסטוריות ושליטים ואימפריות, ההוא בנה פירמידות וההוא נלחם וההוא הייתה לו חקלאות ותבואה, לא מעניין, תקראו את מדורי הכלכלה וההיסטוריה. התורה ניגשת ללב. הקשר בין אחים הוא עם פוטנציאל מאוד נפיץ, בין השבטים השונים, היום בעם ישראל, כן, נשמע מוכר. זה סיכון וזה עלול להיגמר באסון, ואנחנו רוצים להוכיח שאפשר אחרת. זה כל הסיפור של הפרשות שהולכות ומתקדמות. בהתחלה זה רצח, אחר כך זה רק גירוש, אחר כך נשארים אחים, אחר כך, לאט לאט אנחנו מצליחים לתקן את היחסים האלה, עוד מעט נראה שאפשר אפילו ממש שהם יהיו חיוביים ולא שליליים. קודם כל בכלל, להיות מודעים למתח הזה. בסוף אנחנו קוראים את התורה גם על עצמנו. יש כאן המון המון לקחים היום עבורנו. למשל, תסתכלו, כשהאחים, אנחנו רואים את זה אצל, אצל, גם אצל יצחק וישמעאל, גם אצל יעקב ועשיו, הם שונים. אפילו אם הם יצאו מאותו רחם, אותו גנטיקה, אותו DNA, אותם אבא ואמא, איך זה יכול להיות? התורה כבר אומרת, יכולים להיות שניים, שמהבטן הם כבר שונים מאוד. מוכר בימינו? טעות מאוד נפוצה, זה כל הזמן לעשות השוואות. אתה לא כמו אחיך הגדול, הוא תלמיד יותר טוב, הוא מסדר את החדר. מה הקשר? זה אנשים שונים. התורה שמה לב לזה, שיכול להיות באמת שניים מאותו, מאותם הורים, והם צריכים יחס אחר, הם צריכים טיפול אחר. שימו לב שהאחים תמיד מתחרים על אותו מרחב. בתור ילדים זה יכול להיות אותו חדר צעצועים. וכשגדלים, אז זה על המעמד שלהם במשפחה, או על הכסף, או על ירושה, לצערנו עד היום יש סכסוכי ירושה מכוערים. תראו את זה אצל קין והבל, חז"ל אומרים, זה לא יאומן. כל העולם כולו היה שלהם, ועדיין הם לא מסתדרים. מה? תקחו את העולם, חצי עולם שלך, חצי... לא, הם רוצים את כל העולם. וכמובן, בפרשות שלנו זה נקודה שחוזרת עד היום, אולי בכל משפחה. אמא, את מי את הכי אוהבת? אבא, את מי את הכי אוהב? הרצון הזה ליחס בלעדי מצד ההורים חוזר עד היום, כנראה זה קיים אצל כל ילד, שנדמה לו שככה, אותי ההורים הכי אוהבים, ותראו אצל יוסף איזה בעיה נוצרת, כשילדים חושבים שזה על חשבונם. מה שהאח מקבל, זה על חשבוני. בתלמוד כתוב, ממש כאיזושהי הוראה חינוכית, לעולם אל ישנה אדם בנו בין הבנים, שהוא לא ישנה, הוא לא יעדיף את היחס. אל תיתן יחס מועדף לבן אחד, שבשביל שנתן יעקב ליוסף יותר משאר בניו, נתקנאו בו אחיו ונתגלגל הדבר וירדו למצרים. כלומר, אומרים לנו חז"ל עיקרון של חינוך ילדים, דרך הסיפור הזה, ברגע שאתה לוקח בן אחד שהוא היוסף שלך, הוא הקטונת פסים שלך, הוא המקורב, אנחנו מתגלגלים בסוף לגלות מצרים בגלל השנאה והקינה הזאת בין האחים. איך אנחנו מתקנים? מי יתקן? יוסף. יוסף ראה מה המשמעות של שנאת אחים. ראה את זה על בשרו, בבור, בכלא. שימו לב שיוסף מתחיל את תהליך התיקון. הוא לא מלשין עליהם כל הימים. כשהוא הופך כבר במצרים למלך, הוא יכול לשלוח שליח ליעקב ולהגיד, אני חי, האחים זרקו אותי לבור ושיקרו לך. למה הוא לא עושה את זה? הוא לא נוקם באחים, למרות שהם מצפים. כשהם מגיעים אליו אחרי 22 שנה, הוא לא רק לא נוקם, הוא מתחבר איתם. הוא לא עושה להם שום דבר, גם אחרי שיעקב נפטר והם בטוחים שאז הוא ינקום. הוא לא נוקם. זה עובר גם לילדים שלו. יוסף מגדל במצרים שני אחים, אפרים ומנשה, הם מתקנים. זאת הבקשה והתחינה של יוסף, שיהיה פה דור בלי מריבות בין אחים. אם נראה את המילים שהוא אומר לאורך הפרשות כולן, נראה שזה מה שיוסף מבקש, את האחווה. כשהוא יוצא לדרך לדותן, הוא שואל מישהו, ככה הוא הולך לאיבוד ושואל מה קורה, ועוצר איזה איש זר, אומר לו, מה אתה רוצה? יוסף אומר, ארבע מילים, את אחי אנוכי מבקש. ואז הוא שואל, אולי ראית איפה הם רואים, אבל הוא לא סתם שואל את הנונצדיק, כן, את המיקום, תשלחו לי מיקום בוואטסאפ, איפה הם. הוא אומר, אני מבקש, את אחי אנוכי מבקש במובן של אחווה. אני מבקש את האהבה שלהם, את האחים שלי. אני רוצה שנהיה אחים. מתי הוא מקבל את זה? אחרי 22 שנה שזורקים אותו לבור ולכלא, ויש רעב, והם באים, והם חושבים שהם בכלל מדברים עם איזה מישהו מארמון פרעה, ובסוף הוא מגלה את עצמו ואומר, אני יוסף. ואז הם מבועלים. הוא אומר, לא, אנחנו עכשיו נוכיח שאפשר להסתדר. ואתה, הוא אומר להם, עכשיו, ואתה, אל תעצבו. ואל יחר בעיניכם, כי מחרתם אותי הנה. כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם. אומר יוסף לאחים, עזבו, בואו נשאיר את העבר בעבר, ונתמקד בהווה ובעתיד. אלוקים שלח אותי לפה לאיזושהי שליחות מסוימת שאני באתי לעשות. והוא באמת הוא דואג לכל העולם מפני הרעב. יוסף הרי אוסף את כל התבואה והסמים, וגם דואג לאחים שלו, מציל אותם מרעב, מציל את יעקב מרעב, עוד מעט יעקב יגיע למצרים והם יתאחדו. והוא מעביר את זה גם לילדים שלו, לאפרים ולמנשה, עד היום מברכים כך. כך כתוב בתורה.
בך יברך ישראל לאמור. עם ישראל, כשהוא שם את הידיים, יש משפחות שנוהגות את זה בקידוש, לשים ידיים אחרי הקידוש על הראש של הילדים או לפני, ולהגיד, ישמחה אלוקים כמי? כאפריים וכמנשה. למה? כי יוסף מצליח לגדל שני ילדים, לראשונה, דור ראשון, הם לא זרקו, אפריים לא זרק את מנשה לבור, מנשה לא זרק את אפריים מהאוהל, אף אחד לא תכנן לרצוח. אהבה ואחווה, הוא מצליח. ואנחנו עד היום מברכים ככה את הבנים, שכמו אפריים ומנשה. החוויה המתקנת באמת תגיע בספר שמות. אנחנו יכולים להציץ, נכון? קצת ספוילרים, כי הנושא הוא שוב יחסים בין אחים, ואיך לתקן את זה גם אצלנו היום. אז יוסף מראה שזה אפשרי. לא צריך לבחור ילד אחד ולזרוק את כולם. אפשר 12, בלי הנהרה, 12, לרוב הצופים נראה לי יש פחות מ-12 ילדים, זה אפשר שהם יתקדמו ביחד וכל אחד ימצא את השליחות שלו. אבל בספר שמות זה כבר לכתחילה, זה כבר מתחיל טוב בלי שום מתיחות, ויש לנו עם תיקון לספר בראשית. בתחילת ספר שמות עולים על בימת ההיסטוריה שלושה אחים, כולם משפחת לוי, משה, אהרון ומרים. משה נולד בזכות מרים, היא שומרת עליו, היא מסתכנת למענו, נכון? הוא מחזיר לה בהמשך, כשהיא תקבל צרעת, כל עם ישראל יחכה לה, הוא גם יחכה לה. אהרון עוזר למשה לתרגם מול פרעו, משה מגמגם, כבד פה, אהרון מדבר ושמח בשבילו, ביחד הם הולכים לפרעו. זה לא אומר שאין מתיחות ביניהם, פה ושם. יש את הסיפור שמרים אומרת לשון הרע וביקורת וזה, לא הכל דבש, אבל יש כבוד, יש אהבה ויש מסירות. שימו לב, בספר בראשית, בגלל מריבות בין אחים יורדים לגלות, כי אין אחווה. מה קורה בשמות? יוצאים מהגלות כי יש אחווה. ירדנו למצרים ויצאנו ממצרים. זה קשור עד היום ליחסים בינינו ולגלות חלילה בגלל חוסר אחדות. משה, אהרון ומרים מנהיגים ביחד איזו שלישיית הנהגה. במובן מסוים אנחנו רואים שנים אחר כך אומר לנו הנביא, תראו איזה פסוק יפה, כי העלתיך מארץ מצרים ומבית הבתים פדיתיך ואשלח לפניך את משה, אהרון ומרים. כך אומר לנו הנביא מיכה שנים אחר כך, על האחדות המיוחדת שנוצרת, וזהו בעצם הכוח הגדול של המשפחה. אם תרצו, הפרשות האלה כולן עוסקות במערכות יחסים. זה בית ספר במערכות יחסים לקראת המשך החיים. כי מי שלא מסתדר עם אח שלו, איך הוא יסתדר בחוץ? הבית זה המקום ממנו, אחר כך יוצאות כל המהפכות והדברים הגדולים. משה, אהרון ומרים יביאו לעולם כולו את כל יציאת מצרים והחירות. אבל בשביל זה צריך שאחים ילמדו להסתדר. הבית הוא מקום בטוח, הוא עוגן. הוא אמור להיות, המקום אליו אתה חוזר, גם אם בחוץ אתה גורע בלימודים ואתה עושה שטויות, אתה מתרחק, אתה מתבלבל, פה יקבלו אותך. אם תצטרך עזרה, אם תהיה במצוקה, זה הבסיס שבו אתה נולד. מתוך הבית, הבית, שמעתי פעם הגדרה מעניינת, הבית הוא סדנה לעבודת המידות, כן? בסוף כאן אתה מתפתח באמת, ואני חושבת שאם נסתכל במבט על הפרשות האלה, אז כל ספר בראשית מלמד אותנו עד כמה חשוב לתקן יחסים בין אחים, והסוף שלו, יוסף, מוכיח לנו, ובטח שתחיית ספר שמות, מוכיח לנו שזה גם אפשרי. ואולי לא סתם, זה אחד השירים הכי הכי פופולריים בשנה האחרונה במוזיקה הישראלית. אמן, שיאהבו אחד את השני. זו הקריאה, מי את אחי אנוכי מבקש, מי קין והבל שנכשלו ועד אלינו היום, הלוואי שנצליח לתקן. ומתוך הפרשות האלה אנחנו נגישים לחנוכה, חג של משפחה, של ילדים, מוארים כולם באור נרות החנוכה. אז שיהיה חנוכה שמח ושבת שלום, ולהתראות בשבוע הבא, חייבים להמשיך את העלילה המותחת הזאת של יוסף ואחיו.